רגע, מה? בסרטון זה נדבר על הפרעות התנהגות. ניתן לראות תמונה שממחישה במה מדובר. בהפרעות התנהגות ישנם שני תחומים עיקריים, CDD ו-ODD. המאפיינים של הפרעות התנהגות באים לידי ביטוי במאפיינים חברתיים, מאפיינים רגשיים ומאפיינים התנהגותיים. קשיים נוספים שיכולים להגיע לידי ביטוי בהפרעות אלו הם לקויות למידה וויסות חושי. ניתן להתמודד עם הפרעות התנהגות בבית, בקהילה או בבית הספר. סיפורי הצלחה והצלחות שאנו מכירים. המפתח להצלחה. לסמן מטרות. לשאוף לעבור את השלב הבא. לעוף כל הדרך למעלה. כל הסיפורים האלו, כל סיפור מספר על בן אדם אחר שהתמודד בהצלחה עם קשיי התנהגות.